משה דיין, הוא לא היה בצבא. גם כן באמצע תקופת הקורונה, הוא מצלצל לי, הוא אומר, אני רוצה לבוא לשמוע מה התוכנית. הרמטכ"ל אישר לו לבוא אליי ולשמוע התוכנית. בסדר גמור. בוא, זה היה, אני חושב, אחת בלילה, שתיים בלילה. הוא בא לבאר שבע, ישבנו בחדר המלחמה, פתחתי מפה, הראתי לו את התוכנית. הוא לא מגויס, זאת אומרת, הוא לא בתפקיד. הוא מסתכל, הוא אמר, תשמע, תראה שייקי, אני כבר 10 שנים לא בצבא. אני לא יודע, אתה אומר לי T-54 ו-T-55, ואתה אומר לי דיוויזיה פה ודיוויזיה, אין לי מושג מה הולך פה. דבר אחד אני יכול להגיד לך. אתם תאבדו את כל הדור הצעיר, כל הצנחנים וכל השריונרים יהרגו. 20,000. תאבדו 200 טנקים. אבל אתה תנצח.